הנה דוגמה לסיטואציה שבה נרצה לשנות ניקוד של שאלה, בלי לשנות דבר בתוכן שלה. באחת השאלות קבעתי שהאפשרות הראשונה היא הנכונה. הסטודנטים העירו את עיניי לכך שבמקרים מסוימים גם האפשרות השלישית יכולה להיות נכונה, אך חסרים נתונים בשאלה כדי לקבוע זאת. החלטתי לתת ניקוד מלא גם למי שסימן את התשובה השלישית. לשם כך, אני נכנסת לשאלה במצב עריכה ומשנה את הניקוד ושומרת. כיוון שציוני המטלה כבר חושבו, אני צריכה להריץ מחדש חישוב של הציונים כדי ששינוי שעשיתי יבוא לידי ביטוי. בבלוק הניהול של הבוחן, אני לוחצת על תוצאות, ציונים, ולבסוף לוחצת על כפתור מתן ציון מחדש לכל ניסיונות המענה. עכשיו מתבצע חישוב מחדש של הניקוד, כדי שגם הסטודנטים שסימנו אפשרות ג' יקבלו ניקוד עבור אותה השאלה.